וכאן מדף ה', hey, אנחנו מתחילים 11 שורות מסוף העמוד הקודם, טעני רב חיה, אחרי שבמשנה למדנו ארבעה אבות נזיקין, ובברייתא של רבו שייה ראינו שלושה אבות נזיקין. טעני רב חיה, הוא למד בברייתא שלו 24 אבות נזיקין. תשלומי כפל, שכתוב אם יימצא, תימצא בידו הגניבה. תשלומי ארבעה וחמישה זה בטבח ומחר, וגנב. שמשלם על פי עצמו שהוא לא משלם כפל, אבל את הקרן הוא משלם. וגזלם, ועדים זוממים, שהם זממו לחייב מישהו ותפסו אותם, <coughs> והם הוזמו, אז מטילים עליהם את התשלום. והאונס והמפתה שאמרנו בפסוק שמשלמים חמישים כסף, הוא מוציא שם רע שמשלם מאה כסף. והמטמא אדם שטימא את תרומה של חברו. והמדמה שהוא מערבב תרומה בחולין, אז הוא גורם לו נזק. והמנסך הוא ניסך יין לעבודה זרה, ורש"י מביא את הגמרא, שהוא ניסך את היין לעבודה זרה, והגמרא שואלת למה זה לא קום לבל רע במיניהם. אז הגמרא עונה שכשהוא מגביה את החבית, הוא מתחייב, אבל ניסוך זה עד שהוא מנענע את היין. אז לכן הוא התחייב ממון לפני שהוא התחייב מיתה. זה מנסך ועוד, והנט לייזר שכתב אותם רבו שעיא, סך הכל יש לנו ה-24. וארבע. שאתה רבו ורבו שעיא, מי תימר לא הני, את כל הרשימה של רבחיה, את כל התשעה האלה, בממונה קומיירי, בקנס אלא קומיירי. זאת אומרת, הרשימה של רבחיה זה קנס. שאתה מרא, גנב וגזלן דממונה הוא ליטני. אז עונה לך, רבו שעיא, עוקטני שומר חינם והשואל, שהם לפעמים מתחייבים על גניבה. זה בכלל זה. ורבכי אינם מאותני לשומר חינם, והשואלו עונה לך תני ממון על דעת על ידי ביתרה. זה שומר חינם. ותני, תני ממון על דעת על לידי בייסורה, שזה הגנה והגזלה. עדים זוממים דממונו? למה עדים זוממים זה זו ממון? אז הוא אומר רש"י, כי יש לנו כלל. כל אדם שלא משלם יותר ממה שהוא הזיק, או שהוא לא משלם תמיד דבר קצור, אז זה לא קנס. קנס, או שהוא משלם יותר ממה שהוא הזיק, למשל כפל או ארבע וחמישה, או תשלום קבוע, חמישים של אונז ומפתה ומאה של מוציא שם רע. אז עדים זוממים, לכאורה, זה ממון. עונה הגמרא כרבי עקיבא ואמר שהעדים זוממים, אין משלמים על פי עצמם. אז אם כן, זה קנס. אומרת הגמרא, היא סבר לה כרבי עקיבא, אז ליטנתרי גבלה שור, ליטנשור דאזיק שור וליטנשור דאזיק אדם. כי יש לפי רבי עקיבא הבדל ביניהם, למה? דתנן רבי עקיבא אומר, אף תם שחבל באדם, זאת אומרת שור שהזיק אדם, אפילו אם הוא תם, משלם במותר נזק שלם. במותר הכוונה, אם אדם והשור הזיקו אחד לשני, אז במותר, שבעל השור צריך לשלם, הוא ישלם נזק שלם. יש לנו עוד סוג של שור. עונה הגמרא, למרות שרבי עקיבא אמר כזה חידוש, הוא ריכך את עוצמת החידוש. זה נקרא, תברי רבי עקיבא לגזיזי, לכוח אגרופו. שמה? ותניא רבי עקיבא אומר, יכול אף טעם שחבל באדם שאמרנו שהוא משלם נזק שלם, הוא ישלם מן העלייה. כוונה גם מעבר לשווי השור. תלמוד לומר לא יעשה לו, מגופו משלם, רק מהשור עצמו, ואינו משלם מן העלייה. אז זה כבר לא כזה חידוש. טוב. שותם רע האונס והמפתה והמוציא, שמרא דממון ההוא. ליטני, למה רבו שי לא כתב את זה? עונה הגמר המון נפשך, אם אתה מדבר על הנזק שהוא עשה על האישה, או תנאלי, כבר כתוב נזק קיצר, תנאלי בושת, תנאלי איפגם, היינו נזק. מה יתכן למהמר התשלום של הקנס? מקנוס ולא קום הערב. המטמא והמדמא והמנסך דממונה הוא לטמא נגמרה אפשר. אי יזק שאינו ניכר שמי יזק, או תנאלי נזק. אי יזק שאינו ניכר לא שמי יזק, כי פה זה יזק שאינו ניכר. זה לא ניכר על היין שהוא, או על התרומה שהיא טמאה. אבל מקנוס ומקנוס ולא קום הערב. לאמה לכאורה בוא נוכיח שכסבה רבכי יזק שאינו ניכר לא שמי יזק. דאיש מייזק או תנא נזק. עונה גמרא זה לא ראיה, יכול להיות שהוא רצה לכתוב שנינו סוגי נזקים. תנא איזה כדא מינקר ותנא איזה כדא לא מינקר. טוב, מי שניה מלטנא דידן שאמר ארבעה אבות נזיקין, תנא מניינא למיוטי דרב השעיה, שאת זה הוא לא סופר. ורב השעיה תנא מניינא ששלוש עשרה למיוטי דרב חייה, שהוא לא סופר את האות תשע. למניינא דרב חייה למיוטי מה? ל� עונה גמרא לימותם מוסר, אדם שמסר את ממון חברו לגוי, זה מוסר, הוא מפגל. זה כהן ששוחט את הקורבן של ישראל, חטאת לשם שלמים. שהקורבן לא עולה לחובת הבעלים, הוא צריך להביא אחר. שאתם הרב ליטניה, למה באמת רבכי לא ספר את זה? בשלי מפגל אני מבין, בקודשים לא קומייר. אלא מוסר מהי תמל אותני? עונה גמרא שיינו מוסר די דיבורא ובדיבורא לא קומיירא, לא קומיירא, תבחי לא דיבר על דיבור בלבד. והמוציא שמרא די דיבורא ובקטני, עונה גמרא זה דיבור דהית במעשהו, כי הייתה שם בעילה. והעדים זוממים דיבורא דהית במעשהו ובקטני. עונה אתה תמרף אגב דהית במעשה רחמון עיקר יהיה מעשה. דכתיב ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. אומרת אמרה בשלמל תנא דידן תנא אבות בכלל די כתולדות. אלא לרב חייא ורבו שי, אבות בכלל די כתולדות. מה תולדותיהן, מה הן יהיו? אמר רבי אבו אתה יודע למה קראנו להם אבות? כדי ללמד את הדין, שכולם כאבות לשלם ממיתה כל ה-24 נזיקין. למה? מי טאמא? אטיה, גזירה שווה של המילים תחת נתינה ישלם כסף. יש חלק מהם שכתוב תחת, יש מהם שכתוב נתינה, יש כאלה שכתוב ישלם, ויש כאלה שכתוב כסף. אז לומדים בלימוד רש"י מעריך בכל אחד מהפסוקים. שמשלמים ממיתר. אמרנו במשנה לא הרי השור כי הרי המווה. מה הטען בא להגיד? מהי כה אמר? אמר רב זווית משמי דרוב אחי קאמר, לכתב רחמון אחד אה, ותתי אידך מיני. לא, אמר חדה מחדה לא אטיה. זאת אומרת לא הרי השור. אם היה כתוב לנו שור לא היינו יודעים מווה ממנו. ולא זה וזה שיש בהם רוח חיים, מהי קאמר? אמר המשל שמשמי דרוב אחי כמה. לכתוב רחמון אתרתא. אה גם שור וגם מבא, ותה תהיה יידח מני, ותלמד מהם את השלישי, את המווה את האש, ואחר כך את הבור. אז אמר הא דרום אחד הם איתר תלוהטי. או אמר אוה, וכיוון שאתה כבר נכנס לחשבון, תדע לך, וכולו כשד תדבור בעיניי ואת יקולו בה מהצד לבר מקרן. אם תשים בור עם כל אחד משאר האבות, נוכל ללמוד את שאר האבות חוץ מקרן. בעצם כמה אבות נזיקים יש לנו? יש לנו ארבע שהם בעצם שש. שור שזה כולל שלוש, עין הוא קרן שן ורגל, בור, מבא ועבר, זה שישה אבות נזיקין, בסך הכל. כולם, אם תכתוב בתורה בור, שמה מיוחד בבור, הוא, הוא כביכול מאוד קל, הוא לא דרכו ללך ולהזיק, אין בו שום רוח חיים, שום כלום. בכל אופן הוא חייב. אם עוד אחד מהם, אתה תוכל ללמוד את כולם. כי הבור, יש סיבה להגיד שהוא כן חייב, כי תחילת עשייתו לנזק. אז אם תכתוב למשל, בור וקרן, אתה תוכל ללמוד את כולם. איך? אתה תגיד ככה. מה הבור שאין דרכו ללכו להזיק חייו? שאין לו כל שכן? ואם תברח ותגיד, תראה, תראה, מה לבור שכן תחילת עשייתו לנזק? מה אני אגיד לך? קרן יוכיח. ואם תגיד מה לקרן שכוונתו להזיק, אז בור יוכיח. וככה אתה תוכל ללמוד גם שאין. וגם רגל וגם אש תוכל ללמוד. אז זה הכוונה, כולו כשדית, בור בעיניי ואת יקולו במאה צד, לבר מקרן. שאם תכתוב בור ושן, או בור ורגל או בור ואש, לא תוכל ללמוד את קרן, למה? שוב די כלם יפחם לכולו, שכלמו עדין מתחילתן, לכן הם חמורים. אבל הקרן שבהתחלה התאמר, אולי היא לא חייבת. אומרת ההמרה, הוא למאן דאמר, שאדרבה זה סברה בדיוק הפוכה, קרן עדיפה. הקרן יותר חמורה בגלל שכוונתו להזיק, אז אפילו קרן המעטיה מה כתוב בו ועוד אחד היינו לומדים את קרן, טוב אז אם אפשר היה לתורה לצמצם ולכתוב שני אבות נזיקים, אז למה היא פירטה את כולם? אלא למה הלכת רחמון אלה הלכותיהם, לפרט כל מיני הלכות מיוחדות שיש בכל אחד שאין בחבריו, קרן לחלק בין טעמה למועדת, שן ורגל הפותרן ברשות הרבים, שזה דין מיוחד שיש בהם בור, לפתור בו את הכלים. כתוב ונפל שמה שור חמור? שור ולא אדם, חמור ולא כלים. ולרב יהודה שהוא באמת מחייב על נזקי כלים בבור. אז למה כתוב בור? לפתור בו את האדם. אדם למה כתוב בתורה? לחייבו בארבעה דברים, השם כן שער אבות. אש, לפתור בו את הטמון. ולרב יהודה זה מחייב על נזקי טמון באש, לטויה מאי? לטויה לככה נירו, את המקום החרוש, וסכסכה בניו, שגם על זה האש חייבת. זאת אומרת, החידוש הוא שהוא מתחייבת בדבר שאינו ראוי לה. עד כאן דף ה'.